תראה, פה זה, תראה, אתה רואה את השניים האלה הם ביחד? לא ביחד. רגע, נחזור על זה מחדש בסלואו מושן. חכו שנייה. זה הקהל, לא צריך אותו. הקסם מוכן. אחד. בסלואו מושן. שתיים. שלוש. וואו! איזה יופי. איך הוא עשה? נכון? וואו! איך הוא עשה את זה? רגע, יש פה עוד קסם. תראו.